شو اللي صابن هدول؟ 17 قتيل جابوا المستشفى اليوم بنتن 11 ولد. יש לנו גופה, דוקטור ג'עפרי. אנחנו צריכים לזהות אותה. המחבלת שפוצצה את עצמה במסעדה הזאת הייתה אשתך. أمين بحبك كتير. זאת לא היא. אין סיכוי שזאתי. אשתך לא רק ביצעה רצח המוני. היא גם פגעה במעט האמון שמדינת ישראל נותנת באזרחים הערביים שלה. איך אישה משכילה, יפהפייה, שבעלה והחברים שלה רק דואגים לה ומפנקים אותה, כמה יום אחד ומפוצצת את עצמה במסעדה? אני רוצה לנסוע לשכם. אני רוצה לדעת מי שטף לאשתי את המוח. مش بس حياتي اللي بدمرتها، حياتي وحياة 11 عيلة. أنا بدي أعرف ليش، بدي أعرف كل شيء. ابن الحرام مش اللي بيعرفش أبوه. ابن الحرام اللي بيعرفش أصله.